אמבפה מקבל את הכדור והולך אל השער, לידיים של השוער. לפחות הניסיון השני של צרפת הערב לעבר. כאן נבדל לדעתי. הכדור הזה שוב הולך אליו, תראו איך הוא עוצר אותו, אבל מול שניים הוא נכנע, והכוון לא הרים את הדגל. לא היה כנראה נבדל של דולברג. באמצע גריזמן מנסה בעיטה מרחוק, לא רוצה לקבל את הכדור בחזרה, מקבל אותו, יורד הפעם, פותח מבערים, מסדר עכשיו את המסירה, והנה בא השער, אבל יש כאן נבדל, והשער הזה לא יהיה שער. פעם ראשונה במשחק הזה שאמבפה קונדה מנסה לפלס דרך בין שני שחקנים דומים. יש כאן עבירה של קונדה, נתן לאמבפה, שוב מנסה לפתוח מרחק על ויקטור נלסון, אין כאן שופט שורק לעבירה של צ'ואמני, כניסה לרחבה, צ'ואמני עושה עליו אבל כדורים לא בונים לו מצבים, משאיר את זה לאמבפה ומחכה להגיע לעוד מצב של בעיטה, אבל הדנים מנטרלים אותו. היית יכול כמו מתפנה שם על קו 16 מטרים, אבל הצרפתים עסוקים להיכנס למילואנמי. עבירה על בנזמה, עבירה מאחור, שמים העין, הכדור בורח לקנטה, ובסופו של דבר לוריס מצליח לעצור את הכדור הזה. מצב מאוד מאוד מסוכן לצרפת. כן, ושלושה שחקנים. ואס, לוריס lockeert het לפני שדולברג מגיע. Hangt daar, krijgt een tweede kans. Schmeichel met de redding, nog een keer Benzema en dan is het verhaal over. Het hakje Benzema, dit moet hem worden. Wat een goede goal. Karim Benzema breekt de ban namens Frankrijk in de 6e minuut van de tweede helft. Het is de grote ster van Real Madrid en toch ook inmiddels de grote ster van Frankrijk die zijn klasse hier absoluut etaleert. Wat een prachtig doelpunt van Karim Benzema. Eriksen natuurlijk ook jarenlang voor speelde. Dat is een goede bal. Je doet dat heel beheerst met de binnenkant van de rechtervoet. Plaatst hij die bal langs een kansloze Loris. En zo wordt het bij Frankrijk-Denemarken 1-1. Prima